אמיר מזרחי, מגדולי הספרים בארץ, עם ותק של 25 שנה, פתח מתחם מרעיב בהרצליה פיתוח, המשלב יופי, תזונה ואסתטיקה. אני הולכת לדפוק תספורת. באמת ברכותיי לסניף היפה והחדש, ופה שולט הקונספט של התזונה והיופי. מה יש לך להגיד לנו בקשר לכך, איך קיבלת את הרעיון? אני מאמין שהיופי החיצוני בא מבפנים. אם זה בגישה שלנו ואם זה באיך שאנחנו מטפלים בפנימיות שלנו, ככה השיער נראה. היופי הוא היופי הפנימי. להוציא אותו החוצה, אפשר להוציא אותו בהרבה וריאציות. אנשים צריכים להרגיש טוב מבפנים, ביטחון עם עצמם, ביטחון עם מה שיש להם, וכבר זה נראה טוב. מה הטרנד שככה אתה יכול להגיד ששולט בקיץ? הקיץ הזה נבנה לנו שנתיים קודם שהתחילו עם הצבעוני, אז היום הצבעוני רץ. שיער היום נהיה יותר סולידי מבחינת המראה, כבר פחות שיער ארוך ותנועה משולשת למטה. קווים יותר נקיים, יותר קלאסיים. תודה רבה, גם פינוק וגם אחלה תספורת. אני שמחתי, היה לי מאוד כיף. אני מקווה לראות אתכם בהמשך, ותודה רבה לכולם.